הנה היום שבו זכינו, הנה הרגע עליו חלמנו. עם אלמיליאן ודני נוימן הביאו לנו התהילה. עם אלמיליאן ודני נוימן הביאו לנו התהילה. מגרש ירוק לו, כדור עגול בו רק המזל. יאללה בית"ר אל המגרש, רוצים עוד גול. על הבית"ר אל המגרש, רוצים עוד גול. ירושלים של בית"ר, הבאנו לך גביע מוכסף. אלפי דורות נחשף לכך, עוד והדר הביא בית"ר. אלפי דורות נחשף לכך, עוד והדר הביא בית"ר. מגרש ירוק לו, כדור עגול בו רק המזל. על הבית"ר אל המגרש, רוצים עוד גול. יאללה בית"ר אל המגרש, רוצים עוד גול. אבל הכדור מגיע לוויקטור לוי, ויקטור לוי מגיח לאחור, מנסה לחלוף גם הוא על פני כהן, אבל כהן היום טוב מאוד, שולח רגל ארוכה ומעביר את הכדור לטל לוי נאבק, אבל מאבד את הכדור לעברו של ויקטור לוי, אבל גם ויקטור לוי לא מדויק והכדור ולמכבי תל אביב לעוז. עוז מאחור מגיח, אבל גם הוא במסירה בהחלט לא מוצלח, והכדור מגיע לסוף לרוזבלום. רוזבלום מגינה של קבוצת בית"ר ירושלים, מעביר את הכדור לוויקטור לוי. ויקטור לוי מסירה מעט שמאלה לעברו של נוימן עם הכדור, מנסה לחלוף את האגף השמאלי, עובר את ירון עוז, סלימן מגיח לעברו, אבל עובר גם אותו. נוימן עדיין עם הכדור, עובר ומוכשל. מוכשל די קרוב לדגל הקרן בצד ימין, וזה יכול להיות מצב מסוכן מאוד עבור מכבי תל אביב כאשר חלפו 7 דקות מפתיחת הערכה השנייה. משמע אנחנו עכשיו 7 דקות וחצי, בדיוק 7 דקות וחצי עד לסיום 120 דקות. כפי שאמרתי, אם תישאר תוצאה 1-1, הרי יהיה לנו כאן לילה של בעיטות עונשין מ-11 מטרים. על כל פנים, הנה אנחנו עם כדור העונשין הזה של בית"ר ירושלים, כאשר מלמיליאן מגביה את הכדור והכדור בפנים! הכדור בפנים! מלמיליאן עושה זאת, בעיטה אלכסונית שלמעלה מ-25 מטרים. הוא החתיר אותו מסובב. האוהדים מהשרופים, נשמתם לבית"ר הם נותנים. לכל משחק הם הולכים, לראות את 11 המופלאים. לכל משחק הם הולכים, לראות את 11 המופלאים. מגרש ירוק לו, כדור עגול בו רק המזל. על הבית"ר אל המגרש, רוצים עוד גול. יאללה בית"ר אל המגרש, רוצים עוד גול.